שהוא הקדים טיפה, כי עד שהגעת אני הייתי הגבר היחידי בעולם הזה, וזה בהחלט היה כיף, אז קצת הרסת לי, אבל לא נורא. קודם כל, קולט, הרבה תודה על האכסניה ועל מה שאת עושה, הפעילות המדהימה שאת עושה במרכז הזה, וכמובן ללאה פדידה, חברתי אותה, הנשים במפלגה, שעושה עבודה מצוינת, ועשתה עוד לפני שהיא הייתה אותה הנשים במפלגה, יש לציין, באמת נשים. אני באתי לברך את הכנס החשוב הזה כי אני יודע מה ערכן וחשיבותן של נשים. גיליתי את זה בעיקר לאחרונה, שבפעם הראשונה מאז שניסיתי ויש לנו ילד, אשתי עזבה לשבועיים השתלמות בארצות הברית של נשים מנהיגות בשירות הציבורי, וגיליתי כמה אנחנו אפסים, לא יודעים לעשות כלום, לא יודעים להחזיק כלום, וכמה אנחנו תלותיים באישה, למרות שאשתי לא עקרת בית, יש את קריירה, רובכן מכירות אותה, וגיליתי פשוט גם בחיי היום-יום וגם במחשבה, בשותפות, באשתי היועצת הכי טובה שלי, החברה הכי טובה, כמה התבונה הזאת של נשים היא באמת דבר שכולנו זקוקים לו, ולצערי, גם במערכת הפוליטית וגם במערכת האידיאולוגית, לא משתמשים בו מספיק, וזה משהו שאנחנו מדברים עליו גם במפלגה. אני רק במילה רוצה לומר, מתוך החשיבות הזאת, אני חושב שהייתי המזכ"ל, אולי לא היחידי שהבטיח, אבל שקיים, להפסיק את הסאגה הזאת של ההבטחות לבחירות בתא נשים במפלגת העבודה. הרמתי את הכפפה שזרקו לי, ועשינו אחרי הרבה שנים שלא היה תא נשים מדהים, כאילו, שלא היה תא נשים במפלגת העבודה, עשינו בחירות ובאמת נבחרה לאה פדידה, ואני מאחל לה המון בהצלחה. אנחנו גם המפלגה הציונית הגדולה, המשמעותית, היחידה, אולי חוץ ממרץ, יותר קטנה, שעומדת בראשה היום אישה, שלי יחימוביץ', וזה גם דבר לא מובן בפוליטיקה גברית, אכזרית, שוביניסטית, במידה לא קטנה. ואני חושב שהחיבור הזה של עולם תוכן אידיאולוגי שקולט אביטל מובילה ביד רמה, מתחבר לעולם פוליטי נשי שמובילה לאה, לעולם נשים בהסתדרות שמובילה אורלי, יו"ר סיעת העבודה בהסתדרות, וכלה, מגיע לה להמשיך במשמרת צעירה מצוינת ואדירה שיש לנו בהובלתה של מיכל בירן, אני אגלה לכם סוד, גם היא אישה, וכמובן לא רואים לא, עכשיו זה פתאום מתחבר לי, ומסתיים ביושבת ראש מפלגה. זה אומר בעצם שמפלגת העבודה, ואם ניקח את קרן בית ברל ותנועת העבודה, זאת אומרת גם המעשה וגם האידיאולוגיה היום נשלט על ידי נשים. אגב, ומגיע לכם, גם במשמרות הצעירות שלנו, בעיקר בתאי הסטודנטים, את רוב תאי הסטודנטים המשמעותיים מובילות נשים וסטודנטיות. זה דבר שהוא מדהים, שהוא לא מובן מאליו, שהוא לא קרה ביום אחד. להרבה מהיושבות פה, ללאה, למיכל, לאורלי, לקולט וכמובן לשלי, יש מניות בזה. ואני רוצה לאחל לנו שאם אנחנו נדע מה טוב לנו, אנחנו נמשיך לתת כוח לאנשים, נמשיך להשתמש בכוח ובתבונה הנשית, גם לפרקטיקה הפוליטית, גם לחיי החברה וגם לאידיאולוגיה שלנו, ואם נמשיך ונעשה את זה, אני גם בטוח שנצליח. שיהיה לכולכם סמינר מוצלח, שבת שלום. תודה רבה.